7 שעות תתכנן, שעה אחת תעבוד. ארגון שמתכנן וחושב עם מנהלים, עם הנהלה והעובדים שלו, ברוב המקרים הוא ארגון חסון, הוא בריא ארגונית והוא מוביל בשטח שלו. מנהיגות ציבורית או עסקית צריכה לעשות את אותו דבר. וצריך להכניס את המילה המהפכה לפרופורציה הנכונה. מהפכות עושים במעשים ולא בדיבורים. תעצרו רגע, תבחנו את הדברים לעומק, תתכננו, שתפו את הטובים ולא את מלחכי הפנחה שמסתובבים סביבכם. תהיו אמיצים להוביל ולא פוליטיקאים אשר מזגזגים לפי כיוון הרוח והעוצמה שלנו. העם זקוק למנהיגים בכל הרמות. תרימו את הכפפה, תראו שאתם אמיצים בעשייה ולא בדיבורים. בהצלחה. ההצלחה שלכם היא ההצלחה שלנו.